איתי! איי איי איי! לאט לאט סע. הנה הוא רץ! הנה הוא רץ! למה אתה רץ? למה אתה רץ? סע, סע חמודי. אנחנו לא שחקים עוד יומיים ונמצא על האפס, אני חושב. אוי אוי אוי! אוי אוי אוי! לאט, לאט, פוצי. תסתכל על הכביש. למה אתה רץ? למה? מה קרה? מי זה רץ פה? היה לי גם דלק! לא אחד, אל תדאג. נוותר לו בסוף. לא, אחי, מסכן, זה רצו בערוץ. אוי! איי איי איי. פוצי, מה קרה? פוצי! לאן את רצה? טוב, פה הולך להיות חושך, אנחנו נעצור. לא, זה לא קשור. סתעד קצת. על הכביש, על הכביש! רוץ על הכביש, רוץ, נעשה לך זה. בוא, תרד לכביש, איתי. רד לכביש! רד, לא רואים אותך. רד לכביש! רד, אנחנו חוסמים אותך, רד. אל תעצור, תרוץ. בלי לעצור. וזהו, נגולה, האינדונזית. איי איי איי. אין אחי, אני אמרתי לך, לא שחק איתי שש בש, איתי. מי ששחק איתי שש בש, רץ, עושה סיבובים. כבר רצתי, עוד לא שלחתי. זה מה שקורה כשמשחקים שש בש, חמוד. מחר נשחק פוקר, איתי. הולך? זה עדיין האינדונזי. מחר אתה רץ ערום. צ'קה. תן לנו, תספר לנו איזה משהו. יש פה כלב. איזה ילדה קטנה. הנה הכלב. אסקה. וואי, יש לי עוד אחד. איתי דווקא, הקצב שלך טוב, הנה עוד לא 3 דקות. לא רע. כן, תן לו, אל תדאג. טוב, נחזור עוד מעט לצילום.